קוראים לי שירה, וכשהגעתי למרפאה הייתי בהיריון. נורא פחדתי מטיפול שיניים בהיריון, רק שהכאבים היו כל כך חזקים שלא כל כך ידעתי איך להתמודד איתם. הגעתי למרפאה דרך האינטרנט, זה היה סיפור ממש מצחיק, כי פשוט כתבתי רופא שיניים הכי טוב שאפשר, שיטפל בי ככה במיידי בעזרה ראשונה. והתוצאה הראשונה שהייתה בגוגל זה באמת היה אבי. הגעתי לפה והאווירה הייתה ממש משפחתית, ואני יודעת שזה נשמע קלישאה כזה, אבל זה ממש לא. תוך שעה כבר הייתי עם שן הרבה פחות כואבת, ותוך יומיים כבר הייתי אחרי טיפול שורש, שלהפתעתי הרבה מאוד לא כאב. שגם זה נשמע כמו סיסמה, אבל זה באמת הכאב הוא הרבה פחות ממה שדמיינתי, עד כדי לא קיים. והאמת היא שכשהגעתי למרפאה אז נתנו לי מין שאלון כזה, ובשאלון היה כתוב עד כמה אתה מפחד מרופא שיניים. אז ניסיתי לצאת ככה אישה, אז כתבתי לא מפחדת בכלל, ושמתי ליד זה סמיילי, וכשנכנסתי לאבי לתוך החדר אמרתי לו, שיקרתי לך בגדול, אז אני מבקשת שנעשה הכל כאילו מההתחלה. ובאמת זה תמיד בחיוך, וכל הצוות פה ממש מנסה תמיד לעזור, וכמובן שמהתוצאה אני הכי מרוצה בעולם, כי לא רק שאני חוזרת בעצמי, עכשיו שאני אימא, כשכבר ההיריון הסתיים, ברור לי שהתינוקת הקטנה שבגללה הגעתי גם פה תטופל, וזהו, אני ממליצה בחום.